היי חברים, מה שלומכם? אז עכשיו יצאתי מההרצאה איך בונים עסק של מיליון שקל בשנה וחופש כלכלי, ממש כאן במתחם מינוף עסקי. הגיעו אנשים גם מקרוב, גם מרחוק, כדי להבין מה הצעדים שצריך לעשות כדי להגיע לחופש כלכלי. הייתה הרצאה מהממת, המקום היה fully booked, אנרגיות מטורפות, אנשים מיוחדים מאוד. אז אם גם אתכם מעניין איך להגיע לחופש כלכלי תוך פחות מ5 שנים, תגיעו להרצאה הבאה. מחכה לכם.